אני ככה נוטה להגיד שהתורה זה לא המסר של התורה, ואני אגיד יותר מזה, לפני שאני אקרא את ההמשך, אולי הפרשה שבה הכי פחות מתאים לספר לנו סיפור על איזשהו גוי שפגשנו, היה לנו איזו אינטראקציה איתו כזאת או אחרת, זה פרשת מתן תורה. מאיזה זווית שלא תרצו? אם תרצו את המדרש, השם מסיני בא וזרח מסעיר למו, כן, הרי מתן תורה זה בעצם הכישלון של הגויים לקבל תורה, זה לכאורה העובדה שהתורה מתאימה רק לנו. כן, או הר סיני שירדה שנאה לאומות העולם, נכון? אחת הדרשות של הגמרא במסכת שבת. יש משהו באירוע הזה שהוא אירוע מרחיק. אנחנו מסתכלים על זה מהזווית שלנו, זה אירוע שבעצם בחרבן, כן? אשר בחרבן בכל העמים, נתנו תורתו. אז דווקא הפרשה שהיא הכי שלנו, כלומר ככה, כן? הכי קשורה אלינו ולמי שאנחנו, ובונה למי שאנחנו, זה פרשת יתרו. אז הפרשה הזאת יכולה צריכה להיות פרשה לאומית מובהקת. בסדר? הכל בעבר השם אל משה, בלי שום בעיות, שום בלגנים, בסדר? טוב. עכשיו בוא נתחיל את הפסוקים נראה. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי יוציא אדוני את ישראל ממצרים. ויקח יתרו חותן משה את ציפורה של משה אחר שילוחיה. ואת שני בני אשר שם האחד גרשום, כי אמר גראיתי בארץ נוכריה, ושם האחד אליעזר, כי לא יביא מעזרי ויצילני מחרב פרעה. מבחינת שלושת הפסוקים הראשונים, מי, הייתי אומר, מי ארגן את המשלחת לקראת משה? מי יוזם המשלחת? יתרו. יתרו, נכון? זאת אומרת, זה לא עכשיו, כאילו, הם שמעו שסיימת את יציאת מצרים, הציבור הולכת לאבא, אומרת, יאללה, בואו אני רוצה לחזור, בא לי, נכון? היה לנו סיכום, כבר חזרתי אליך, שיגמרו המכות וכו וכו. עכשיו, הגיע הזמן, נכון? זה לא אחר שילוחיה בכלל? מה? לא, לא, לא. זה לא שגירש אותה כבר? רגע. איפה מדרש משחזר? אני אומר, הפשט, משה שילח אותה בחזרה לאבא שם. בסדר? על מנת שתחזור. אופן פשוט. בסדר? הדיבור היה שהיא לא מתאימה להיות במצרים, עם הילדים. עכשיו חוזרים. אבל רואים שהיא לא הנושא כאן. בסדר? התורה קוראת עדיין ציפורה של משה, נכון? כן. טוב. עכשיו, אז בעצם יוזם ומזרז האירוע זה יתרו. זאת אומרת, מי שרוצה ללכת לפגוש את משה זה יתרו. מה שאומר שבעצם המדרש שאנחנו מכירים, נכון? וישמע יתרו, שואלים חז"ל, מה השבועה שמע הוא בא? עכשיו, השאלה הזאת היא שאלה מוזרה. כתוב מה הוא שמע. נכון? מה הוא שמע? שמע שמגיע יצור, נכון? אז עכשיו אפשר לבוא, נכון? מה השאלה? כתוב. וישמע יתרו... לא, אומרים חז"ל, זה לא מה שהוא שמע. השמיעה פה היא לא, כאילו הגיע אליו העיתון של הבוקר, אמר, נגמר קריאת ים סוף, אלא הוא הבין שמתחולל משהו בעולם. מטרת ההגעה הזאת של יתרו, היא הגעה על רקע של מה? היא הגעה על רקע של בן אדם שמבין שקורה כאן משהו. והוא בא על תקן הדבר הזה. לא בגלל קשר משפחתי, לא בגלל שום דבר, כי יתרו כדמות, זה צריך להכיר את המכלול שלו, הוא בעצם מחפש דברים שמתחוללים בעולם, מתוך סקרנות, מתוך הקשבה, יש לו יכולת שמיעה כזאת, וכשהוא שומע שמתחולל איזה משהו בעולם, אז הוא בא להיות שותף. בסדר? לכן חז"ל אומרים, אז מה בדיוק תפס אותו? כי הם מבינים שהוא בא לא בשביל מה, לא בשביל להחזיר את הבת שלו, אלא הוא בא על תקן אזרח העולם הגדול, כן? ששמע איזשהו אירוע שיתחולל במציאות, שיראה לו את אמות המידה, הוא אמר, אני רוצה להיות חלק מהדבר הזה. טוב, עכשיו, ויבוא יתרו חותן משה וכולי, הוא בנה ואשתו אל משה למדבר אשר הוא חונה שם על הר אלוהים. ואומר אל משה, אני חותן לך יתרו בא אליך, אשתך ושני בניה אימה, ויצא משה לקראת חותנו, וישלחו וישקלו, וישאלו ישתריהו לשלום, ויבואו אליה. מפסוק ו', כל הדיבור עכשיו, זה בכלל קשור לאיך שהתורה מתארת את הקשר בין משה לציפורה, אבל זה פחות העניין שלנו עכשיו. אבל כל הדו-שיח פה עכשיו, משה ויתרו. נכון? רואים? ויאמר אל משה, אני חותן לך יתרו, ואילך ואשתך בניהם ואשתך בניהם. ויצא משה לקראת חותנו, וישתחו וישקלו, וישאלו ישתריהו לשלום, ויבואו אליה. ויספר משה לחותנו, את כל אשר עשה השם לפרעה ולמצרים ולעדות ישראל, את כל התלאה אשר מצאתם בדרך ויצילם השם.
ויחד יתרו כל הטובה אשר עשה השם ישראל אשר יצאו מיד מצרים. ויאמר איתו, ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים מיד פורה אשר הציל את העם אשר יצא מיד מצרים. אתה ידעתי, כי גדול השם מכל אלה משקיעים הדבר אשר זדנו עליהם. טוב, אז עושים שם ארוחה שלמה, לאכול לחם, כמו שאתה יודע. מה זה מעניין אותם, קיצור? מה זה מעניין? מה, שיש איזה גוי שהוא מתרשם? לא אכפת לנו בכלל מזה. זה א', למה זה מעניין? למה משה משקיע בזה זמן? משה כאילו, מדהים, יש כאילו את תחום הנימוסים, חמיך מגיע וזה תחבל אותו, אבל יש פה משהו שהוא הרבה יותר מזה. זאת רואים בהתנהלות של משה שזה חשוב לו, הוא משתף אותו, הוא מספר לו מה עשה, נכון? את כל אשר עשה השם לפרעה מצרים, על אודות ישראל. הוא מספר לו על כוח בעולם שקוראים לו ישראל, משתף אותו בכל העניין האלוקי שהופיע עד עכשיו, כן? את כל התלעה של מצאתם בדרך והצילם השם, ברור שגם משה מזהה שההתלעה של יתרו היא אירוע, אירוע משמעותי. עכשיו, רק כדי להוכיח את הטענה הזאת שלי, אז אני אקח אותך רגע לספר במדבר. פרשייה כזאת קטנה, לא אתם יוצאים לב אליה. בסדר, בין משהו למשהו, מספר את התורה, ויאמר משה לחובב בן ראוי למדייני חותל משה, נוסעים אנחנו אל המקום. זה מתי קורה? בקף באייר, כן? עם ישראל אחרי 11 חודשים, כן? ו-20 יום, כן? הגיעו באלף סיוון, בקף באייר יצאו, כן? אז בקף באייר, לפני שיוצאים בדרך למסע לארץ ישראל, שאמור להיות מאוד קצר, משה בא ליתרום. ויאמר משה לחובב בן ראוי למדייני חותל משה, נוסעים אנחנו למקום אשר אמר השם, אתו אתן לכם, לך איתנו ואיתנו לך. כי יש לנו דבר טוב לישראל. עכשיו, כמובן, יש מחלוקת בפרשנים. הלך אחרי פרשת יתרו, לא הלך, הלך, פה הוא הלך, חזר, יש פה כל מיני מחלוקות, אני לא אכנס לכל זה, אני רק רוצה רק מהמשל של הפסוק. בסדר? אז משה בא ליתרו ומשכנע לו להצטרף. נכון? מה הוא מבטיח לו? לך איתנו והיטבנו לך, כי השם דיבר טוב על ישראל. מה התקן של יתרו פה? יתרו הוא מגויר פה בשלב הזה? ואיך אתם מבינים את זה? לא. כתוב המדייני. א', קוראים לו המדייני. ב', מה? להציב אל מולדתי, כאילו. אם הוא איתנו, אז מה זה דיבר טוב על ישראל? כאילו, הוא בא להגיד לו, הניגון הוא כאילו, כדאי לך להצטרף אלינו, כי מי שיהיה איתנו יהיה לו טוב. לא כי אתה אנחנו. בסדר? כי מי שיהיה איתנו יהיה לו טוב. נכון? עכשיו, למה זה כזה חשוב למשה כאילו? מה כזה קריטי כאילו? יעשה מה שיעשה. מה זה כזה משנה? הוא רוצה לסדר מקום לחותן שלו לידו בבית ליד. מה? הוא רוצה לסדר לו נחלה? יתרו היה חסר לו איפשהו. יכול יתרו לחזור למדיין, הכל בסדר. מה זה כזה קריטי? לא ברור בכל הבקשה, ואז תראו מה קורה. ויאמר אליו, יתרו, כן, לא אלך, כי אם אל ארצי ואל מולדתי אלך. טוב. מחרת. ויאמר, אל נא תעזוב אותנו, כי על כן ידעת חנותינו במדבר, והיית לנו לעיניים. והיה כי תלך עמנו, והיה הטוב ההוא אשר ייטיב השם עמנו, ויתנו לך. טוב, עכשיו. פלאות, אני לא נכנס פה עכשיו לכל מה שהפרשנים נכנסים פה פרשייה, אבל אני רק רוצה להראות שמחד משה רבנו, סוגיית יתרו היא סוגיה חשובה. זאת אומרת, ההימצאות של יתרו בתוך מחנה ישראל, הביטוי והיית לנו לעיניים, אפשר כמובן להסביר אותו במובן הטכני, כי יתרו נותן הרי עצה טובה למשה רבנו בפרשה שלנו, עצה כאילו ברמה המשטרית, כן? עושה לו הפיכה משטרית. אז יתרו מציע לו איזשהו משהו, אז הוא אומר לו, משה, תהיה איתנו, אתה תעזור לנו להקים את סדרי המשטר בצורה נכונה, יש לך חוש, כן? כן? אבל רואים שזה הרבה יותר מזה, זאת אומרת, כי על כן ידעת חנותינו במדבר, כן? יש לך איזו שייכות אלינו, יש פה משמעות, ואומרים חלק מהפרשנים, באמת, העזיבה של יתרו בשלב הזה, אני מנסה להיזכר גם מי הפרשן, אני לא זוכר, אולי זה עמד, אני לא זוכר. עזיבה של יתרו בשלב הזה היא קצת כישלון. כי המשמעות של אדם כמו יתרו, שמוצא את עצמו עם עם ישראל, היא הרבה מעבר למה? למישור הטכני של איזשהו גוי שקשור בקשרי משפחה איתנו ככה או אחרת, אלא יש פה בעצם אמירה של המושג עולם, של המושג גויים בכלל,
האם יש להם שייכות ומקום איתנו? האם הדבר הזה שאנחנו מביאים לעולם, בסדר? הברכה הזאת, האם הדבר הזה יש לו נגיעה גם אליהם? אתם מבינים? זו השלכה מאוד גדולה. איתו הוא סוג של תמצית. הוא תמצית כי הוא גם מכיר את כל סוגי עבודות זרות, זאת אומרת, הוא מביא איתו בעצם את כל המטען הרוחני שהגויים יכולים להביא. באדם אחד, כן? והוא בעצם יש לו יכולת שמיעה מסוימת, אז הוא מסוגל כאילו בעצם להגיד דברים שהאחרים לא חצו להגיד, ואומרים הפרשנים שבעצם משה רבנו, באמת נעשה אתך, אני לא זוכר את זה אבל במהור. בכל אופן, שמשה רבנו מבחינתו זה סוג של כישלון. אם אנחנו לא נצליח שדמות כזאת, אם יתרו הולך, בעצם מה זה אומר עלינו? אתם מבינים? זה ניגון אחר לגמרי. אתה אומר את זה על אברהם אבינו, אבל כאילו משה, כמה זה התפקיד שלו להתעסק בו עלי בצד? זה לא התפקיד של משה כמשה. בתוך בתוך עם ישראל. עם ישראל. עם ישראל. האם חשוב לנו שדמות כמו יתרו תלך איתנו? עכשיו תראו מה עושים חז"ל. בסדר? אז רק פתחנו טיפה פתח, בסדר? בוא נמשיך. אומר המדרש. אחי, אתה ברוך אתה, דבר אחר, וישמע יתרו. הדאו דכתיב, השם עוזי ומעוזי, ומנוסי ביום צרה. אליך גויים יבואו מאפסי ארץ. יש לו סוג הזה שני חלקים, הייתי אומר. חלק הראשון, השם עוזי ומעוזי. השם נותן לי את העוז, יש פה עוד איזה מילה שלא גם רבו, זה מעוזי. הוא מגן שם. מגן. אז הוא נותן לי עוז, והוא מגן עליו. או שהוא הכוח והוא נותן לי כוח, לא? הכוח? הוא עצם המקור של הכוח, הוא גם נותן לי כוח. זה לא עוזי, הוא צריך להיות העוז. עוזי זה כאילו הכוח שלי, נכון. טוב. הוא מנוסי, אז אם הוא מה עוזי זה המגן שלי, אז מה זה מנוסי? זה גם כזה קצת שומר על הליכור. טוב. בכל אופן, ביום, הוא מנוסי ביום צרה. זה חלק הראשון של הפסוק, כן? השם נותן לנו כוח, השם שומר עלינו ככה או ככה. אליך גויים יבואו מאפסי הארץ. מה זה אומר? יבואו בשביל מה? אומר המדרש ככה. אמרו ישראל הקדוש ברוך הוא, ואני קיצרתי פה, בסדר? כשעשית לנו ניסים בים אמרנו לך עוזי וזמרת יד. הלא שמעה רחב ובאה ודווקא בך. כשעשית ניסים בימי שלמה שלמר ויתן עוז למלכו, לא בת מלכת שבא ושבחה אותך. וכל פעם המדרש מביא פסוקים, כן? פסוקים שרחב אמרה, פסוקים שמלכת שבא אמרה. כשהוצאת אותנו ממצרים ונתת לנו את התורה שנקראת עוז, שנאמר השם עוז לעמו ייתן, ולא שמע יתרו ובא ונדבק בך, הווה אליך גויים יבואו מאפסי ארץ. אז קודם כל הדבר הראשון שעושה מדרש הוא קודם כל מחבר את שני חלקי הפסוק. נכון? כי לכאורה, אנחנו קודם, יצא לנו מקרה פשוטה של הפסוק, שיש לו שני חלקים נפרדים במשורות, נכון? אחד זה העוז שהשם נותן לנו, נכון? ושדבר שני זה שאליך הגויים יבואו. למה הם יבואו? הוא לא יודע. מה אומר המדרש? למה יבואו אליך? בגלל העוז שאתה נותן לנו. בגלל שאתה השם עוזי ומעוזי, אליך גויים יבואו מאפסי ארץ. איך הם יבואו אליך? מה אומר המדרש? איך הוא עונה על זה? איך הגויים יבואו אליך? למי יבואו גויים? אלינו! אלינו! זאת אומרת, אתה נותן לנו עוז, נכון? ובגלל שאתה נותן לנו עוז, אז הגויים שרוצים לבוא אליך, יש להם לאן ללכת. למי הם הולכים? אלינו. קצת כמו מה שמשה אומר ליתרו, לא? באיזה מובן? במובן הזה שהוא אומר, והיה כי תלך עמנו, והיה טוב השיעור אשר תביא השם עמנו. נכון, נכון. אולי זה גם לא ליתרו הפרטי, האמירה הזאת. כאילו, אם תופסים את הדיון שם כדיון מהותי, זאת אומרת, בעצם ההליכה של ליתרו עכשיו, אחר כך אנחנו יודעים שאחר כך נהיה בספר. יהושע? בני קיני, נכון? זאת אומרת, הם היו שם, הם היו שם. שמואל? כן.
חבר הקיני וזה. כן, אני מדאג. לא, לא יעיל, יש לפני זה. בכל אופן, אז... אז... יש משהו ליר תכון, אין לא זוכר. בכל אופן, אז אנחנו רואים פה שבעצם המעמד הזה, כן? זאת אומרת, השם בעצם מעצים אותנו, מגדיל אותנו, מחזק אותנו, כדי לאפשר למציאות שיהיה לה כתובת לנפנות. בעצם יש לנו פה תפקיד בסיפור הזה. עכשיו, בואו נתחיל עכשיו מתוך זה, ניכנס עכשיו ל... ועכשיו אנחנו צריכים לעשות להבין. אז בעצם לאור זה, כן? אז כשהוצאת אותנו ממצרים ונתת לנו את התורה, ולא שמע יתרו, הוא בא ונדבק בך? זאת אומרת, אנחנו קודם אמרנו שמתן תורה לכאורה הוא אירוע שמה עושה? עושה הפוך. נכון? אירוע מבדל, אירוע מפריד. או המדרש אומר הפוך. המדרש אומר, יתרו שמה שקיבלנו תורה, והוא בא לדבק בנו. בסדר? יש? יאללה, התחלת, בוא נתחיל. אומר השפת אמת, שנת תפרש. במדרש השם מוזיא ומאוזיא, אליך גויים יבואו. כי השם יתברך, בחר לו בני ישראל לחלקו. והיה עולה על הדעת, כי על ידי זה נתרחקו אומות. וכידוע שזה היום השיח בכלל, כל מושג. כן, היום להגיד לאומיות. בסדר? גזענות. יש שם גזענות, נכון. זה לא חדש מהיום, בסדר? אבל יחסית היום במבט התרבותי הכללי, נכון? זה המחשבה. פעם, נגיד, לפני 100 שנה זה היה יותר לגיטימי לדבר בשפת הלאומים. כן? היום זה כבר לא לגיטימי. מה שאומר שהיום כל מי שמדבר על עם ישראל, ייחודו של עם ישראל, זה אוטומטית, אתה צריך להיכנס מיד אחר כך למקלט. כן? אתה מוציא משפט ומשם אתה נכנס כך למקלט. שלא יכתבו עליך, יגידו עליך, נכון? וכולי. לא לגיטימי. עכשיו זה למה? כי היה עולה לדעת, כי על ידי זה ברחומות, כי המשמעות הפשוטה אצלנו, כשאנחנו אומרים שהשם בחר בנו מכל העמים, זה אומר שכל השאר קופים. נכון? ככה זה כאילו נראה. אבל באמת, אומר השפת אמת, זה לא ככה. עד רבה, זו עצה עמוקה של הבורא יתברך, לקרב כל האומות אליו יתברך, על ידי בני ישראל. זאת אומרת, האירוע שקוראים לו מתן תורה, הוא מתן תורה למי? לאומות. לעולם. אני חושב שזה גם יותר רחב מאשר האומות. לכן יש את הגמרות, זה באמת אין סופי פה, אבל לכן הגמרה מספרת, ציפור לא ציצה, נכון? עוף, נכון? עוף לא פרח, נכון? כן, לבנון הלוח. נכון, בעצם הכל קפה. כי בעצם מי קיבל תורה? העולם. העולם קיבל תורה. איפה הם היו אבל? הם? מה, זאת אומרת, איפה הם היו באירוע? איפה הייתם? הם, כשאתה אומר הם מקבלים תורה, עכשיו אנחנו נצטרך לתרגם את זה. קבלה אחרת. מה זה אומר לקבל? אם לקבל זה אומר תרי"ג, אז הם לא קיבלו. אם זה אומר, בעצם הם מקבלים רושם, התרשמות מהמושג שהתורה מופיעה בעולם, האם העולם השתנה בזכות מתן תורה? ודאי שכן. זאת אומרת, העולם קיבל תורה. עכשיו, איך הדבר הזה בפועל בא לידי ביטוי? מי מייצר את קבלת התורה הזאת כל יום מחדש? מי מופיע את הנקודת כל יום מחדש? זה אנחנו. למען מי? למען העולם. בסדר? נראה את זה עוד. אבל באמת אדרבה זו עצה עמוקה של הבורא יתברך לקרב כל האומות אליו יתברך על ידי בני ישראל. בני ישראל מבינים זאת. והם חפצים לקרב הכל אליו יתברך. לולא, הרשעים שמעכבים כמו שכתוב ביבוא המלך. כן, אז באמת המפגש הראשון שלנו עם האומות זה בעצם אולי המלך הכי מוכיח את זה, נאמר ככה. כאילו, במובן מסוים הייתם צריכים לתת את השיעור הזה מהמלך, כי המלך הוא ההוכחה הכי טובה למה שאנחנו הולכים איתו עכשיו. אם מה שאנחנו עושים לא מתכתב בשום צורה עם מה שקורה בעולם, אז אין לה מלך בשביל מה. הסיבה שהמלך באים, כן, זה כי הם מבינים שמתחיל פה משהו. אחרת אנחנו לא מאיימים עליהם. בסדר? הקודשינים לא מאיימים על אף אחד. הם קודשינים. הם יש עושים מה שהם עושים שם. בסדר? יש כאלה, אתם יודעים, הם... זה עושים, יש להם נער הגנגס, עושים שם כל מיני דברים. מה? זה מעניין מישהו, משפיע על מישהו, משנה למישהו. מישהו יוצא לזה מלחמה. מישהו נכנס לזה מאבק על הדבר הזה. בכלל לא מעניין אף אחד. העובדה שקופצים כשאנחנו בדרך,
עוד לא הגענו למתן תורה, אנחנו כאילו, יש לנו איזה כיוון מסוים, ובא איזה עם וקופץ, זה אומר שהוא עצמו מבין שמה, שמה שהולך לקרות עומד להשפיע גם על מי? עליו. אז הוא קופץ. לכן ראשית גויים עמלק, כאילו. זאת אומרת, עמלק מייצגים את התנועה הראשונה אצל הגויים, כי בעצם זה כמו יש איזה סיפור מפורסם כזה על... להבדיל, כן? אני חושב שזה היה סיפור על הרב יוסי שריד, מכולל מרץ בירושלים, במסרת. אני חושב שזה סיפור עליו, הוא בא מעביר איזה שיעור חוג בית לאנשים לא דתיים. במשך שנה שלמה, העביר. ואז פעם אחת הם באו ואמרו לו, טוב, בוא נפסיק. אמרו להם, מה קרה? אז אמרו לו, תראה, אנחנו ישבנו ככה, דיברנו בינינו. הגענו למסקנה, שאם אנחנו ממשיכים, אז צריך פה להתחיל להכשיר מטבחים, עניינים וזה. אנחנו, בוא ניפרד כידידים, כמו שאומרים. כן, זאת אומרת, אתה מרגיש את האיום, כן, הכל היה נחמד, הכל היה פולקלורי, הכל היה סבבה. ברגע שמרגישו שזה הדבר הזה בא וכאילו... מחייב. כבר מחייב, מופיע בהם ברמה כזאת, זה אומר שהוא הצליח דרך אגב, כן? כאילו בעצם, מבינו שיש פה איזה נקודת אמת. אז ההתנגדות קפצה, בסדר? עמלק בעצם מגלה נקודת התנגדות שהיא מלמדת שיש. דרך אגב, הרב דוקמן תמיד אומר לנו את זה, על רוסיה. הוא אומר, הרוסים הרי הם היו כאילו הקויפרים הכי גדולים בעולם, נכון? מדינת הכפירה המוחלטת, אין דת, אסור. אסור. מי הכי הוכיח את נטיית האמונה ככוח חזק בעולם? הרוסים. מה אכפת לך? במה אתה נלחם? כאילו, אם זה שטויון, במה אתה נלחם בעצם? המאבק, האנרגיות, המחשבה שהם... בסדר? אתה לא בטוח בעצמך, זה לא רק שאתה לא בטוח, זה לא קשור לבטוח, זה נכון עצמי. זה מאיים עליך. זה קשור לזה שאתה מתנגד למשהו או משהו. כאילו, אתה מוכיח את המשהו. הוא ממשי. אתה מתייחס למשהו. אם זה לא קיים, זה לא קיים. אתה בבוז כלפי זה, הרוסים לא היו בבוז כלפי זה, שום צורה שהיא. הרוסים השקיעו בזה זמן ואנרגיה, בלדכא את הדבר הזה. זאת אומרת, הם התייחסו לכוח. בסדר? אז אומר השפת אומרת ככה. בני ישראל מבינים שזה המשימה. והם חפצים לקרב הכל. לולי הרשעים שמייפים כמו שלו יבואו עליהם, ויתרו, שבה קירבו אותו בכל כוחם. וזה ממש, זה מה שהראה לזה בפסוקים. זה כאילו, דמיינו, כאילו יתרו מגיע, כולם קופצים עליו. עושים ארוחה, עושים זה, עושים... מה, רגע, הגיע בן אדם, מה עכשיו אתם כולכם? סטופד יתרו. כן? רק עכשיו, נכון, עם ישראל עשו סטופד סולות יתרו? לא. רק עכשיו עם ישראל יצא מצרים וזה, עניינים. מה עכשיו? פותחים שולחנות, מה? אתם עוד לא קיבלתם תורה, עוד לא שום דבר. הבינו שהנה ההזדמנות, זה הנושא עכשיו. בסדר? דרך אגב, ולכן זה לא ממש משנה אם יתרו הגיע לפני מתן תורה או אחרי מתן תורה, כידוע, השאלה המפורסמת. זה בכלל לא משנה. התורה כתבה את זה לפני, דרך אגב, כן? זה מה שהרב צבי יהודה אומר תמיד על אין מוקדם ומאוחר בתורה. הוא אומר, זה בעצם גם מי שאומר שאין מוקדם ומאוחר בתורה, וגם מי שאומר שיש מוקדם ומאוחר בתורה. יש משמעות לסדר. העובדה שזה כתוב דווקא ככה, היא אומרת משהו. בסדר? בין אם זה כי ככה זה היה, אם ככה זה היה, אז זה מלמד. ואם זה לא ככה היה, אבל התורה כתבה את זה ככה, זה גם מלמד משהו. נכון? ודאי. טוב. ויתרו שבא קירבו אותו בכל כוחם. השם עוזי תוקפן של ישראל. הנה, עכשיו זה מסביר. מה זה עוזי תוקפן של ישראל? ומה עוזי? הוא מסביר את זה מה עוזי, מלשון מסר את העוז. שמסר העוז לבני ישראל. זאת אומרת, הוא לא רק מחיה אותנו, הוא בעצם נתן לנו את הכוח הזה בהם. מה זה העוז הזה? תורה. תורה. רב, התוקפן... נתן לנו תורה. התוקפן זה מישהו נותן להם תוקף? כן. תוקף, קיום, מציאות. שיהיה התוקף בידם בכוח התורה שמסר להם. כמו שכתוב, השם עוז לעמו ייתן. אז בעצם זה מסביר, הקדוש ברוך הוא לא רק נתן לנו תורה במובן, זאת אומרת, הוא לא רק כאילו... יצר איזושהי זיקה בינינו לבינו, הוא בעצם נתן לנו את זה ביד. נתן לנו. זה כל פעם פלא שאתה אומרים את זה ברגע התורה, צריך ממש להיות בתמיעה על זה. נתן לנו את תורתו. זה דבר פלאי ממש.
הוא נתן, נתינה זה נתינה, נכון? את מה הוא נתן? את תורתו. זאת אומרת, הוא עדיין מופיע פה. זה כאילו אדם מקבל ליד איזשהו מאגר גרעיני, בסדר? זה הכי קרוב שאפשר לדמיין, כן? גרעיני אדיר, גדול וחזק. הוא יצא מהקור כבר, הדבר הזה שהוא מחזיק ביד, אבל זה נמצא אצלו בתוך המזוודה. הוא מחזיק את הדבר הזה. נתן לנו את תורתו. זה מה עוזים. אבל בשביל מה הוא נתן את זה? פירוש כי הבורא יתברך נתן להם התורה, כי אין ביכולת האומות לזה. עכשיו זה עונה קצת על השאלה שלנו קודם, אז בעצם זה אמור לתת לכולם את זה. כי אין ביכולת האומות לזה, וזה המדרש המפורסם, שאמר על פותח את אוהד תפארת, השם מסיני בא וזרח מסעיר לנו. לקבל את התורה כתורה הם לא יכולים. ואומר השפת אמת, האמת שגם אנחנו לא כל כך יכולים. וגם בני ישראל פרחה נשמתם ונזדגחו כמלאכי השרת. זאת אומרת, מצד האמת גם אנחנו היינו צריכים להיות קצת לא אנחנו, כדי להצליח לקבל תורה. גם אנחנו התעלינו בצורה אדירה כדי לקבל את הדבר הזה. כי בסוף זה תורתו. לכן כתב יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך, כמלאכים שנקראים עומדים. כן, הרי אנחנו אומרים, נכון? זכור, נכון? יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך וחורב, נכון? באמור השם אליי וכו'. אז אשפת מת לדייק. מה זה יום אשר עמדת? מה התורה רוצה להגיד? פיזית שעמדנו? אומר אשפת אמת, יום אשר עמדת, כלומר, יום אשר היית בתכונת עמידה. זה נקרא עמדת. כי מי עומד? מלכים עומדים. בני אדם נקראים מהלכים. בעצם לא היינו אנחנו באותו יום. כאילו בעצם הופענו בצורה נשמתית מאוד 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 עדינה. אז בטח ובטח שהם לא יכולים, לא שייכים לזה. והמכוון שבני ישראל יאמרו וימשיכו אותן הדיברות מדרגה אחר מדרגה עד שיתקרבו כל הברואים. כי חיות הכל בתורה. ותיקון הכל בכוח התורה. וזה שכתב לאמור שצריך כל אדם ישראל להעיד בכל יום על הבורא יתברך כמו שכתוב שמע ישראל פעמיים בכל יום. ודברים אלו מהירים לכל העולם ולכל הברואים. טוב, אני רגע, את הסוף אני... בסדר, בסוף הוא אומר יותר מזה שמה זה מעוזי זה שחיי עולם נטע בתוכם. זאת אומרת, זה הפך להיות ממש אנחנו. זה מעוז מלכון מבצר אולי? לא. הוא נתן לי את העוז, זה הכוונה. הוא עוזי ונתן לי את העוז. לכן זה, אחרי אנחנו חיי עולם נטע בתוכם. אבל רק צריך, שני דברים אני רוצה להגיד לסמת אמת. קודם כל, הנקודה הראשונה זה שבשם מה כל התהליך הזה? לאן כל האירוע הזה הולך? אז נגיד, כל פרשיית פרק י' נכון, כל הפרשייה שם, נכון? כי, ואתם תהיו לי הולך כמו לי גוי קדוש, כן, ואתם תהיו לי עם סגולה, כי לי כל הארץ, נכון? אז זה ברור, המקדמות האלה הן המקדמות ברורות. אנחנו מבינים שכאילו, התורה אומרת הייחודיות שלנו, כדי להסביר למה אנחנו קיבלנו את התורה. בסדר? זה הגיוני ומסתדר. אבל ההקדמה של יתרו לכאורה היא לא הקדמה. ופה אומר השפת אמת, גם ההקדמה של יתרו היא הקדמה מאוד מאוד בסיסית כדי להבין את הסיבה שבגינה ניתנה התורה. כי אם אתה רוצה להבין לשם מה ניתנה תורה, האם תורה זה בעצם איזושהי, וזה גם, אני אומר, זה מאוד משמעותי להבנה שם, זה לא בקטע של האידיאליסטיות שכאילו אני בשביל כולם, זה להבין גם מה קיבלת. זאת אומרת, אם קיבלת איזושהי הדרכה רוחנית פרטית, כן? מצומצמת כזאת. קיבלנו את ההדרכה מה עושים במנחה. בסדר? קיבלנו כמה הלכות בהלכות מקווה. מה עושים כשמתערב בשר וחלב? זה מתן תורה, זה האירוע. וזה האירוע, זה אירוע מאוד מצומצם. אבל דווקא העובדה שזה אירוע אוניברסלי, אירוע כללי, אירוע רחב, אירוע משנה מציאות, זה עצמו מסביר מה קיבלת. בסדר? זאת אומרת, אנחנו בעצם מבינים שהמושג תורה הוא מושג הרבה הרבה יותר רחב מאשר עכשיו הדין של משה ושמעון. דרך אגב, זה גם משליך, אני כבר אומר בסוגריים, לא ניכנס לזה, אבל זה גם משליך על הדיון שיש בין יתרו למשה. כי מה יתרו אומר למשה? נבוא לתיבול גם אתה וגם כל השאר אשר עמך, נכון? לא תוכל.
מה עונה לו משה? טענו בחיטים, ענה לו בסעורים. מה הקשר? מה הקשר? יתרו אומר לו, תקשיב, יקירי, אתה לא יכול לעמוד מבוקר עד ערב. גם לפי חז"ל, אתה לא מסך את שבת, שאומרים שזה לא בבוקר עד ערב, ממש. אלא... שעה אחת. שעה אחת וכו'. כנראה שזה גם היה הרבה. היה עמוס. הוא התעסק כמו שכל היום סביבה. אז מה אומר לו משה? נו, ואז מה? אומר משה ליתרו, אתה חושב שבעצם מה אני עושה? בעצם באים אל ראובן ושמעון, נכון? ובעצם אני צריך לפתור סכסוכים. אז הוא אומר, טוב, תקשיב, בוא נפתור את הסיפור הזה יותר פשוט. תשאיר את זה ספר הוראות, פתירת סכסוכים. נכון? ויהיו כמה מגשרים, תעשה קורס גישור לכמה אנשים בעם, והם יפתרו את זה. מה עונה לו משה? אומר, אתה לא הבנת מה הנושא פה. אתה כאילו תופס שבעצם מה זה התורה, או מה אני עושה בעצם. בעצם מסדר את החיים. הם לא באים כדי לשמוע מה לעשות בין ראובן לשמעון. הם באים לשמוע את מה השם אומר. הנושא של התורה זה הופעת אלוקות בעולם. לכן, זה משמעותי לכל המציאות. לכן פרשת יתרו חייבת להתחיל עם יתרו. כי זה אירוע אוניברסלי רחב. עוד אחד. אומר השפת אמת בתף רש סמך ב' במדרש השם מוזיק, כשנתת לנו את התורה שנקרא עוז, לא בא יתרו אליך, לא בא יתרו וכולי, אליך גויים יבואו. פירוש. אף על פי שהבדילה לנו הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל האומות, אין זה גירעון וריחוק לאומות. רק אדרבה, על ידי בחירת בני ישראל, נפתח פתח שיתקרבו מן האומות הראוי להתקרב, כי איך יוכלו בשר ודם להידבק באלוקים חיים? אז מה אנחנו? כנראה לא בשר ודם. או לא רק בשר ודם. זאת אומרת, בעצם האומות צריכים להסתכל עלינו ולהגיד, נפתח פתח שדרכו יכול להופיע במציאות אור אין סוף. ובני ישראל שנתברו במצרים, ועשה לנו הקדוש ברוך הוא ניסים ונפלאות, והרים אותנו מן הטבע עד שבאנו אל ישראל לקבל התורה, וממילא נפתח פתח לקרב התחתונים. אז אם שאלנו קודם, באיזה פרשייה כדאי לדבר על קירוב רחוקים? כאן. כי זה בעצם גולת הכותרת של כל האירוע הזה. בשביל מה כל האירוע הזה הגיע? כדי שאנשים מאינטואיציה רוחנית קרובה, אנשים שיש להם שמיעה, נכון, הרי קירי, נכון, שאצל בלה כתוב ביר בלה בנסיפור, נכון? אבל יתרו הוא שומע, יש לו יכול לקליטה כזאת יותר פנימי של הדברים. הוא שומע מה קורה. אז אנשים עם אינטואיציה רוחנית כזאת, כמו יתרו, יש להם פתח. הוא מזהה שנפתח פה משהו במציאות. ובשם זה הוא בא, ובשם זה משה רבנו מתייחס אליו. זה כל הנושא של משה רבנו. וזה גם הסיבה שמשה רבנו לא רוצה שהוא יעזוב אחר כך. כי הסיבה של יתרו, עד שמישהו זיהה פה את הנקודה, אנחנו רוצים שהדבר הזה ימשיך, יתפתח. ילך לכל מיני כיוונים. שזה הרבה תפקידים. בסדר? מי שמכיר, יש שם הרבה התעסקות עם זה, גם הרב שרקי אומר מתעסק עם זה, נכון? עם בני נוח וכו'. יש דבר כזה תפקיד, כאילו. שמואל גם דבר. כן. הרב גינזבורג עובד פעם אחר קצת. כל כיוונים שונים, זה לא משנה לצורך העניין כרגע. אבל יש פה איזה משהו. התורה פונה לנקודה הזאת. אז הוא אומר, השפת אמת, זה בדיוק הפור מה שאתה חושב. זה בעצם, יש פה הפרשה שהכי פותחת פתח למפגש שלנו עם העולם, פרשת יתרו. הפרשה. ועל זה כתב שלום לרחוק ולקרוב. המדרש, האלוקים מקרוב אני ולא מרחוק אני, הוא שאני מקרב ולא מרחק. אין שם במכילתא, והגרסאות מתחלפים וכולי. אבל העניין אחד הוא, כי אין מידותיו של הקדוש ברוך הוא כמידת בשר ודם, והריחוק עצמו יש בו קרבות, והקרבות יש בו ריחוק. למה הוא מתכוון? שעל ידי הריחוק של האומות, מה? הוא מאפשר להם להתקרב. העובדה שהקדוש ברוך הוא בעצם הרחיק את האומות בעצם, ואמר, אתם לא תקבלו תורה, אלא אני נותן דווקא להם.
זה בעצם האפשרות שלהם לקבל. יש את זה, גם בתוך עם ישראל יש תהליכים כאלה, קוראים לזה, כמו שאמר הפסוק, מרחוק השם נראה לי. יש איזה תהליך כזה, יש איזה שם ישמעאל ממש מדהים על זה, שמדבר על זה שהמשכן היה 2,000 אמה מהשבטים. כן, אתם יודעים, בסרטוט של המחנה, נכון? ספידך וצעירים שכאילו המשכן כזה באמצע וכולם קרובים טוב. אז צריך להבין שהפרופורציות הן די גדולות, כי אנחנו מדברים על מחנה של 2-3-4 מיליון איש, כן? אבל בכלל יש ציווי שהמשכן יהיה רחוק. אומר השם ישמעאל, מרחוק השם נראה לי. זאת אומרת, יש משהו דווקא בריחוק. יש תהליך כזה גם כן, כל הסיפור של קרן אורפניו של משה, הרב קוק מסביר בעיניה שזה היה סוג של ניסיון כזה. ליצור קשר כזה בין משה לבין עם ישראל, שמשה רבינו, האוהל שלו נתן מחוץ למחנה. כן, אבל הגמרא אומרת, אם צריך ברכות, אני חושב, כן, ברכות, שזה, קודש ברוך הוא אמר לו, תחזור למחנה. טוב, יש כל מיני דברים. בכל מיני, פה, באירוע הזה, כן, באירוע הזה, יש פה, אומר השפת אמת, דווקא, זה מה שהמדרש אומר, מקרוב אני ולא מרחוק אני. זאת אומרת, דווקא הריחוק שלי הוא דווקא יכול, כאילו, מתוך מגמה לקרב. וזה מה שאומר פה בסוף, שורה אחרונה, ויש מי שזוכה לקבל בחינת קירוב, ועל זה נאמר בני ישראל עם קירובו, ויש מי שמקבל על ידי בחינת ריחוק, ושניהם אלו מבחינת זכור ושמור. טוב, אני לא נכנס עכשיו, אני בכוונה רוצה רק שנקיף רק את הנקודה הזאת, בסדר? אז אני מדלג רגע על שפת הנת הבא. בכל אופן, הנקודה, בסדר? זה השורות האחרונות, וזה שכתב האלוקים מקרוב אני ולא מרחוק אני, בתניעה שאלוקותו יתברך יש מקבלים על ידי קרבות, ויש על ידי רחקות. ומה שכתב דבר שאני אומר, רחק פירוש הרחקות בא גם כן ממני. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בעצם משפיע מטובו בשני אופנים. ולכן, אף על פי שהמחשבה הפשוטה היא שפרשת מתן תורה היא פרשה מרחקת, היא פרשה מקרבת. היכולת של האומות להתקשר לאירוע הזה שקוראים להופעה האלוקית במציאות, היא רק דרך זה שהם יתרחקו. רק דרך זה שהם יבינו, לכו ונעלה אל עבד השם, ויורם מדרכה ונחה באורחותיו, כי מציון תצא תורה. זו תורה שחייבת להיות להם. אם הם לא יבינו את זה, הם לא יתפתח פה כלום. אם הם לא יבינו שזה לא קורה דרכם, אין להם יכולת לקבל כלום. ואנחנו רואים את זה היום. כל זמן שהם חושבים שהם חנכו אותנו, הם רק דופקים את עצמם. עזבו את העיוות שזה עושה לנו וכו' וכו'. אבל כל זמן שיש איזה אומה, עם, גוף, לא משנה מה, בעולם, אני מסתובב עם איזושהי תחושה, שהוא יחנך אותנו למוסר, לערכים, כן? כל המודאגים למיניהם. אז כל הזמן שחושבים ככה, הם דופקים את עצמם. הם עצמם נשארים בריחוק, ריחוק שלא מקרב לשום מקום. זה חוסר הבנה שלי. כוח לא שפת אמת אחד יש לכם? רוצים? אם זה כבר נכון, זה פילי קצת שפת אמת הזה. טוב, אומר כך. במדרש השם עוזי, אליך גויים יבוא. כי קבלת התורה היה תיקון לכל הברואים. הגם שמיוחד רק לבני ישראל. מקום זה, מכל מקום, היה זה דרך לתקן הכל. וכן כתוב, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. שלום הכוונה, שלום לכל מציאות. ולכן יקראו בני ישראל השולמית, כדי כתב במדרש חזית, שעושים שלום ביני לבין עולמי. זאת אומרת, בעצם היכולת, וזה, ואנחנו נראו לזה הרבה בכל מיני מובנים, היכולת של הקדוש ברוך הוא להופיע במציאות, כלומר, בעצם לגלות שיש שלמות, שהמושג אלוקי הוא לא סותר, הוא לא צורר את העולם, הוא לא מנוגד לחיים. היכולת לגלות שלמות, שולמית, זה רק אנחנו מסוגלים. כי אנחנו מסוגלים לחיות את המושג האלוקי בחיים, מעשיים. אתם תהיו לי ממלכת כל נגוי קדוש, זה כבר קשור להקדמה הזאת. שמטרת התורה היא לא להוציא עם של אברכים, אלא להוציא ממלכה. ואז ממילא הדבר הזה מסוגל לעשות שלום במציאות. מסוגל לעשות שלום במציאות. ואז זה שייך לכולם. לכן יקראו שולמית. פירוש שבני ישראל מקרבים התחתונים לשורש העליון על ידי התורה.
וכתיב שלום שלום לרחוק ולקרוב, היינו שגם לרחוק יש שייכות אל השלמות. כי גם לא יש שלום, נכון? שלום שלום לרחוק ולקרוב. שלום לרחוק ושלום לקרוב. כל אחד יש לו את השלום שלו. היינו שגם לרחוק יש שייכות אל השלמות, כשיודע הוא מכיר את מקומו שהוא רחוק. זה באמת לכם, זה פשוט בשבילם צריך להסביר את זה. פעם אחת צריך להגיד לאמריקאים, הם באים לפה לאיזה פעם, להגיד, תת להם איזה בעיטה, להגיד להם, תלכו מפה, בשבילכם, באמת, חבל לכם, באמת, אין לו תקדמו לשום מקום בקצב הזה. באמת, אתם רוצים משך, איך אתם נראים? באמת, רק צרות אתם זה. פעם אחת, תהיו קצת בשקט, תנו לנו, אנחנו הקרובים פה, בסדר? בני ישראל קרובו, בסדר? אתם, אנחנו נבשר לכם מה החלטנו, בסדר? עד שלא יבוא שר החוץ של מדינת ישראל לארצות הברית, תגיד להם, אני קצת מודאג מההחלטות שלכם בזמן האחרון. כל מיני דברים שאתם מחליטים, כל הסיפורים האלה שם בארצות הברית, כל הפרוגרס וכל, אנחנו מודאגים מאוד מהדבר הזה, זה נראה לנו... כן, הרי הם באים לפה על תקן השופטים והמוסרים, נכון? אז הם באים להגיד, אנחנו מודאגים ממה שאתם עושים במערכת המשפט. כן, הם מאוד מודאגים. בסדר, אנחנו צריכים פעם אחת ללכת אליהם, להגיד להם, אנחנו מודאגים ממה שקורה אצלכם במישור המוסרי והערכי. זה נראה לנו לא טוב. הקשרים בינינו הם רק על בסיס ערכים ומוסר. אם זה ימשיך ככה, אנחנו נאלץ, לא בטוח שנמשיך. לא בטוח שנמשיך. פעם אחת צריך לעשות את זה ככה. אני חושב שזה... זה יכול להיות מעניין, אני חושב. אבל באמת זה ככה. זה באמת ככה. כשיודע הוא מכיר את מקומו שהוא רחוק, וכן היה כשקיבלו בני ישראל התורה, יתרו שהיה חכם ומבין לבטל עצמו. זה למה היא דווקא יתרו הגיע. יתרו שהיה חכם ומבין לבטל עצמו, שזה חוכמה. מה היה? אז שם הפרשיים, אני לא רוצה להביא את זה כולם במקום בדף, אבל הפרשיים יש דעה שאומרת שהוא רוצה, א' הוא הלך לחזר, אבל יש דעה שהוא רוצה ללכת להחזיר בתשובה, לפי המדרש עכשיו. המדרש אומר שהוא רצה ללכת לבניין להחזיר בתשובה. כן? יתרו שהיה חכם ומבין לבטל עצמו, הגם שהיה רחוק, מתקרב. הרי יתרו מגיע, ובעצם לכאורה השאלה הכי חזקה שצריכה להישאל פה בכל הפסוקים שקראנו, מה זה מגיע אליך יתרו? מה ואיכה יתרו? ואיכה יתרו על כל הטובה, עכשיו תקראו את הפסוק זה בדין, ואיכה יתרו על כל הטובה אשר עשה השם לישראל, אשר הצילו את מי? את ישראל מיד מצרים. מה זה רלוונטי לך? על מה אתה שמח? כמה מעצמה אזורית חדשה היא מעלת עליך, מה אתה שמח? ולכן המדרש אומר, זה קורה עם מלכת שבא, זה קורה עם רחב. יש אינטואיציה כזאת אצל האומות שהיא מתעוררת. אחת ל... שמצליחים לזהות שהנושא של כל האירוע הזה זה בכלל הם. ויאמר יתרו ברוך השם אשר הציל אתכם. על מה אתה שמח? על מה אתה מברך? כי אתה ידעתי כי גדול השם דרככם. זה למה זה נוגע. אבל בשביל זה אומר שפת אמת, אתה צריך להיות אדם שמסוגל לבטל את עצמו, לא להיות שחצן כמו אמריקאים, נכון? או אירופאים. שמלאים בבעיות הטיפות השמיים, אבל הם מלאים בעצות כל ה... בסדר? וזה יתרו, כי הוא מסוגל להיות עם ענווה. אומר שפת אמת, נכון? רגע, זה ברח לי. יתרו שהיה חכם ומבין לבטל עצמו, הגם שהיה רחוק, מתקרב. הוא באמת היה צריך להיות התגלות התורה בעולם, שבשביל זה נבראת, רק שלא היה כלים לקבל את התורה. עכשיו אומר שפת אמת, באמת, התורה הייתה צריכה להופיע איפה? בכלל העולם, בכלל המציאות. ובאמת כל המציאות, כמו שדיברנו קודם, כבר במסכת שבת, הושפעה מזה, היה איזה רושם מסוים, הכל קפה, לא הכל הצליח לקבל. רק על ידי בני ישראל, כמו שכתבו ז"ל, שהחזיר הקדוש ברוך הוא לכל האומות ולא קיבלו, עכשיו תראו איך הוא מסביר את המדרש הזה, זה רק זה פילי. שהחזיר הקדוש ברוך הוא לכל האומות ולא קיבלו, נכון? אז אמרנו, המדרש הזה מה הוא אומר? זה הגויים האלה, נכון, לא רואים, לא מבינים כלום, לא יכולים, נכון? אנטי מוסריים, וכו' וכו'. שבני ישראל לא מוכנים לקבלת התורה, וכשקיבלו, מה קרה? נעשה זה התיקון בכל הכלל. הם לא הצליחו לקבל, אז הוא נתן את זה לנו כדי שהם יוכלו לקבל. זה בעצם מה שאומר המדרש. המדרש אומר, החזיר על כל אומה ו...
לשון. אתם יכולים לקבל, לא יכולים לקבל. אתם יכולים לקבל, לא יכולים לקבל. אתם יכולים לקבל, לא יכולים לקבל. טוב, אז אנחנו נקבל בשביל כולכם. זה האירוע. וכתב במקום אחר שלכן כתוב וידבר וכולי לאמור, שהתורה ניתן לבני ישראל שיאמרו על האחרים גם כן. ליתן לכל אומה החלק השייך לה. זאת אומרת, המדרש הרי אומר, רוצה לתת להם. והם לא יכולים לקבל. לא, אבל מה עם החלק שלהם בתורה שהוא רוצה לתת להם? כאילו אומר, שפת אמת, אני הבנתי ככה, שכאילו, המדרש כאילו אומר, קדוש ברוך הוא רוצה לתת להם את החלק שלהם בתורה. כי התורה אמורה להופיע גם דרכם באיזושהי צורה. אבל הם לא יכולים לקבל. אז אנחנו אמורים להופיע גם את החלק שלהם. ודרך זה, זה יהיה לכל החיבור שלהם אלינו. זה מה שהם ימצאו אצלנו. זה יורנו מדרכיו, מדרכיו ואורחותיו. למה זה נוגע אליכם? הרי זה אנחנו קיבלנו את התורה. לא כי הם מזהים שם את עצמם. הם מזהים את נקודת החיבור שלהם לזה. כפי הרצון שנמצא בהם, לכן המלאק נדחה, ויתרו נתקרב. וכן כתוב, כי הרי השאלה גדולה, אם זה כזה נפלא, אז מה פתאום המלאק לא מצליח? אם הכל הוא כזה הרמוני ונפלא, למה אנחנו פוגשים גם גויים ששונאים אותנו? רוב הזמן אנחנו פוגשים גויים ששונאים אותנו. אבל בסופו של דבר הבעיה היא שהם לא יודעים להתבטל. הגאווה. שחצנות. בסדר? זה אמן. כל אמן, תסתכלו, זה אמן, כל אמן טיפוס. הוא בטוח בעצמו, הוא יודע, הוא זה, הוא זה. וכן כתוב, עשים דברי בפיך שהוא עשרת הדיברות לנטוע שמיים וליסוד ארץ, שעל ידי התורה מתקיימים עליונים ותחתונים. וכתוב, או יחזיק במעוזי, יעשה שלום, שלום יעשה, ודרשו חזק, וזה העוסק בתורה נשמע, משים שלום בפמליה של מעלה ושל מטה. כל הדברים האלה, כל הדברים האלה של חזק, בעצם באים להגיד שהתורה נועדה לתקן את כל המציאות. ממילא, זה אומר שמי שמסוגל לזהות את זה, הוא מתחבר לדבר הזה. וממילא זה גם סימן בתפקיד גדול עלינו. אנחנו צריכים להפסיק להסתכל על עצמנו בתור, כאילו איזשהו שרי הדתות של העולם. שאנחנו ראשי הממשלה שלנו. אנחנו צריכים להופיע את כל הכוחות שיש לו מציאות, עם התור, או דרך התור. כי אחרת, העולם לא מסוגל, לא מוצא בעצמו את הדבר הזה. אז אנשים מסתכלים ואומרים, טוב, איך הוא יורד מדרכיו? אני לא מבין איך זה נוגע אליך. הוא מופיע פה רק צד, הוא אומר, מצומצם, זה לא צד שלי. מסתכלו על זה באזור הזה של העולם, אני לא מוצא פה את הנקודה שלי, לא מבין מה יש לו להראות לי, בצד הזה. דרך אגב, בתוך ישראל כרגע אנחנו עדיין פה בצד הזה, כן. שהתחושה היא שבעצם התורה כמו שהיא מופיעה כרגע, היא מופיעה כמשהו מאיים. כמשהו כופה. כמשהו סותר חיים. שהגילויים החיצוניים של זה הם כרגע לא משנים, אבל בעומק, העובדה שיש תהליכים כאלה, העובדה שכרגע אנחנו נמצאים בידי בירור מאוד מאוד כואב, בעיניי, כן. השורש של הבירור סביב הדבר הזה. סביב התחושה שנקודת החיים לא מופיעה בתוך התורה. התורה, כמו שאנחנו מופיעים אותה, לא מספיק מופיעה עם חיים. מופיעה כמו שנחנק לחיים. לכן אנשים, מבחינתם, יוצאים על זה לרחוב. בסדר? בעיקר באזורים שבהם החיים הם נקודת העוגן שלהם. כן? מקום כמו תל אביב, שזה מקום כזה מאוד. עצמות חיים, כן? הם מרגישים את זה מאוד מאוד חזק, מרגישים מאוימים. עכשיו, אז אפשר להתווכח עד מחר אם הסיבה שבגללה הם מרגישים מאוימים היא נכונה או לא נכונה, זה כרגע בכלל לא משנה. זה לא משנה, אפשר להסביר עד מחר את הכוח הזה ולהסביר למה זה נכון, וזה לא, זה רפורמה, וזה לא מהפכה, ובכלל לא, זה לא הנושא שלנו בכלל. צריך להבין מה מוציא אנשים ברחוב. אפשר תמיד להגיד, אוי להם, גוי להם, וזה, ואנשים סתומים, ואנשים מצטרו לכל מיני דברים, וכו'. אני חושב שאמיתית זה קצת קשה להגיד את זה, כי באמת הרבה שנים אנשים לא יצאו לרחוב, כאילו הרבה שנים פה אומרים שאנשים כבר נמאס להם להפגנות, ופתאום פה אתה רואה אנשים ממש. זה מציק להם. החזירו לנו את ההצרגה. כן. עכשיו הם עוקפים אותנו. באמת, יש פה איזו אמירה, זה הקפנית. אני אומר, זה קורה בתוכנו כרגע, ובטח ובטח שכלפי חוץ אנחנו לא מספיק מחודדים על הדבר. איך התורה צריכה להופיע כדבר שהוא חיים?
אני נותן לכם, נכון? אני אומר, לא, יש לך לעתיד. חיים אני נותן לכם. נכון? נסיים את השפת אמית הזה. פירוש, שעל ידי התורה מתקרבים התחתונים לשורש העליון. וכמוכן נפתחים שערים עליונים להשפיע על התחתונים. ופירוש עושים דבריי כמו, ושמו את שמי, אותם איש, לשון סידור, שבאמת מיד בבריאת העולם היה התורה גנוזה במעשה בראשית. ובקבלת התורה בירר הקדוש ברוך הוא לבני ישראל סדר ואופן למצוא דברי תורה שגנוזים בעשרה מאמרות וכו'. אז אומר השפת אמת, כן, אנחנו אומרים ש... נכון, דברים שקדמו לעולם, נכון? תורה, משיח, נכון, וזה. אומר השפת אמת, זאת אומרת, התורה היא בתוך העולם. התורה קדמה לעולם. כל העולם הוא מחכה 2000 שנות תור, ועוד כמה שנים מאז אברהם אבינו, כן? הוא מחכה... שיהיה מי שיזהה את כל החלקיקים האלה של התורה שמפוזרים במציאות. ולא היה מי שיכול לזהות את זה. אז עכשיו אנחנו קיבלנו תורה. מה זה אומר קיבלנו תורה? קיבלנו את היכולת לזהות את התורה שכבר קיימת במציאות. זה נקרא לקבל תורה מהשפת אמת. לכן זה 10 דיברות, שהם בעצם באו לזהות את 10 המאמרות שבהן נקרא העולם. זאת אומרת, היכולת לזהות את מה שנמצא פה, זה מה שהתורה עושה. התורה עוזרת להבין עד כמה העולם הוא מלא תורה. מלא תורה. עכשיו, אם אתה כל מיני עסוק בלהסביר שתורה זה חושב משפט, אבן העזר וכו' וכו', במובן ההלכתי של זה, אפשר להבין פה את השפת אמת. עושה תורה צריך להיות הרבה יותר רחב מזה. רשמים אלוקיים בכל המציאות. זה תורה. בשביל מה ניתנה התורה? כדי לזהות את הרשמים האלה. כדי שכל המציאות תופיע את הדבר הזה. זה בעצם המשימה שלנו. ממילא ברור, מאיפה מגיע יתרו? ולמה אנחנו פותחים יתרו? ולמה חשבנו שהוא לא יעזור אותם? ועל מה הוא שמח? ולמה זה חייב לפתוח את הפרשייה של אותם תורה? יש פה עוד 2 מבטים ככה, שומעים ככה, בסוף מי שרוצה לראות שהוא הבית. זהו, שנזכר בעזרת השם. חיים.